מהו מותג הרכב האהוב עליך? האהוב עליי... אני לא רוצה לשאול. אוקיי. ניסן, ניסן נראה לי, אבל הישנות, ה-1980-90. איזה ניסן? 80-90, כל הישנות הן ה-240SX. נחמד. ומה אתה נוהג? אני עדיין לא נוהג, אני עוד עושה את הישנות. אף פעם לא נהגתי את זה. אם היית קונה אותו אחד חינם? קוניגסג, יסקו אולי. קוניגסג? יסקו. את זה? יסקו. יסקו? כן. אוקיי. אתה מכיר פורמולה מה? כן. מה הנהג האהוב עליך? לואיס. ביסנקטה. הצוות האהוב? הצוות האהוב זה פרארי. פרארי. כן. התחלתי לראות לפני 3 שנים. לואיס תמיד האהוב עליי, ופרארי. האהוב עליי? כנראה קוניגסג. ובמה אתה נוהג? אני לא נוהג כל כך על איזה רכב מיוחד. בסדר, אבל בדרך כלל או נהגת או שכאילו... ניסן. ניסן? איזה ניסן? ניסן ישנה. ניסן ישנה? גם קפה. ואם היית לקנות אם היית קונה אותו אחד בחינם? אותו אחד בחינם? כן, מה? מה שבוע? כנראה המותג החדש של קוניגסג. קוניגס... המותג החדש שלהם. הם יצרו מותג רכב נראה ממש מודרני, הוא גם ידני וגם אוטומט. מהיר גם, כן? 400-500 קילומטר, תמ"ש. מעל 500, כן. מעל 500. יפה. אתה מכיר פורמולה 1? כן. מה הנהג... מה הגאוב עליי? כנראה לקלאס. מה? צ'ארלס לקלאס. צ'ארלס? צ'ארלס באמת הוא נהג המחורה. צ'ארלס קלארק? כן. הוא הנהג האהוב עליי. ומה הצוות האהוב? צוות האהוב. פרארי, כן? נחמד, זה... האם אתה גיימר? כאילו פחות או יותר משחק? כן. אני משחק בעיקר במשחקי מכוניות, יש לי יגר בבית עם דפשוט. בסדר, אז איזה... עשית הקורסה. קורסה? עשית הקורסה. עשית הקורסה. כן. אתה נראה לך שזה הכי טוב כאילו? כן, זה באמת משחק ממש מציאותי. איכותי, כן? איכותי ממש, זה ממש כיף לי גם. רזולציה גבוהה. רזולציה גבוהה, מאוד. תודה. אני אדגן, אני אוהב למבורגיני, ואני אוהב מאוד. במרצדס, כן? נראה לי BMW, אבל לא יודע כל כך כמה רחמים. אוקיי, לא נראה, אוקיי. גם נראה לי BMW. כן? ילדים. אוקיי. אתם לא נוהגים, כן? או פעם לא נוהגתם, כאילו, עכשיו אנחנו נוהגים, כן, יש רישיון? לא משנה, כאילו... כן. במה אתם נוהג? יש כמה, יש אאוטלנדר, לא כל כך מגניב, ויש פורד אסטי. אוקיי, ועוד? אין רכבים אחד. אוקיי. אוקיי, אז אם הייתם לקנות אותו אחד חינם, רק לבחור כאילו מה... כל אותו? כן, כן, כן. וואו, תן לי דקה לחשוב על הסטייל. אוקיי. אני הייתי רוצה GTR 3 RS, זה רכב שאני מאוד אוהב. כן? לא יודע, נגיד לפרארי ממש מגניב. כן. אני אורקה. המבורגיני אורקה. לא, גם נראה. יפה. אתם פחות או יותר מכירים פורמולה, כן? אני ממש, הוא מכיר. כן. אבל בוא נראה, היסטוריה לא מטורה. אוקיי. בוא נראה. מה הנהג האהוב עליכם? עכשיו אני חייב את סיינס. מי זה? סיינס, כן. מי זה? קרלוס סיינס. זה פרארי דרייבר. אוקיי, לא יודע... קרלוס סיינס, עם שארל קלר. אוקיי, בסדר, לא יודע. מה אתה? איך אתה? לואיס המילטון, כן, ואתה? אני לא רואה. לא, בגלל? איך הם אומרים?
קזואל, אתה מבין? הוא קזואל. כן. הוא הולך למיינסטרים. למיינסטרים, מה שכולם אוהבים, אתה מבין? כן. הוא הולך לשוליים, אתה מבין? לא עושה את הבחירות הקלות. אוקיי, אז תגיד, מה הצוות המועדף שלכם? הצוות פורמולה. מה? הצוות, איזה צוות? הצוות ההוא? נראה לי אולי... נראה לי פרארי. פרארי? אתה רואה עכשיו לואיס המילטון עובר לפרארי, ראית? כן, הוא במהלך... כן, ב-2025 הוא עובר. כן, ואתה? מה אתה, איזה? אני הכי אוהב את... האמריקאי הזה שנחלו להם 25. כן, אותם אני הכי אוהב. האס, הוא אוהב האס. רכב האס? אמריקן. אמריקן טים. האס טים. אוקיי, הבנתי. זה כמעט חדש נראה לי. כן, זה ממש חדש, כן. כל הזמן הם מתרסקים. זה... מה מותג הרכב האהוב עליך? הרגע אני עם ה-BMW, אבל אין לי... אז אולי BMW, כן? כן. הרגע אני... ואתה נוהג ב-BMW, כן? כל המכוניות זה. אם היית מותר לקנות אותו אחד, בחינם, מה שבא לך? מה היית בוחר? שוב, כן? בדיוק כמו שהגיע עכשיו. BMW, מה זה? איזה דגם הוא? הלך, משרד אחר. מכיר פחות יותר פורמולה 1? פורמולה 1, כן? אבל בסדר, מה הנהג אהוב עליך? לא זוכר שום נושא. או צוות, מכיר? מהו מותג הרכב האהוב עליך? אני מצלם. BMW כמובן. BMW? כן, BMW כמובן. BMW מי, איך אפשר שלא. ומה אתה נוהג? אתה נוהג משהו? וואלה, אין לי רישיון. אין לך? אם היית קונה אוטו חינם, מה שבא לך, מה היית בוחר? BMW M1 כמובן, רכב על אגדי משנות ה-80, רכב מהמם. מעולה. זה... וכמובן M3CS החדשה, של ה-G80. יש הרבה מאוד, קשה לבחור לפעמים. מה נהג מועדף פורמולה 1 שלך? יש את לקלר ויש את המילטון שהם נחשבים, למרות שלא ממש מבין בזה. הלקטר? לקלר ומילטון. לקלר? ומה הצוות מועדף שלך בפורמולה 1? הצוות הכי אהוב עליי? כן. פרארי. פרארי? אתה גם גיימר? אתה גיימר גם? לפעמים? כזה? לא ממש, אבל כן יש לי משחקים בטלפון, אני משחק ב-Real Racing 3. אני גם, Real Racing 3. וואלה, רואים עליך. כן, איזה מטורף. אז אלא, תודה. בכיף ענק. מה הדגם, או מה המותג האהוב עליכם? אגב, בישראל? פרארי, והטאג? אנג'י. ואם הייתם קונים אותו אחד בחינם, מה היה? מה שבא לך? אני אלפא ג'וניור. אלפא ג'וניור GTA. ואתה אולי משהו? אנג'י? ומה אתה נוהג? קיאריו. בסדר. זה גם טוב. למה פרארי אמרת? אבל למה פרארי בכלל? כזה מפואר, אני אוהב את זה כזה. מפואר, כן, רעש. יופי, כן. כיפי דבר. מכירים פחות או יותר פורמולה 1? לא
נהגים אולי? לא בכלל? לא כזה אופן. בסדר. איזה... אתה יודע, יש גם צוות פרארי בפורמולה ון. אז איזה צוות אתה אוהב בפורמולה ון? אולי פרארי? כן, פרארי גם, כן? אתה מכיר לואיס המילטון? לואיס המילטון היה במרצדס בנז בפורמולה ון. What is your favorite brand car? Ferrari. Yeah, yeah, cool. And what do you drive now on the back then? What do you drive? Drive? Yeah, what do you drive? One time or now, or what do you like to drive? One time. You don't drive? No. Okay. So, if you were allowed to buy a car free, but what do you were choose for free? Any car? What do you like to, what do you choose for free? A car? Maybe a Toyota. Toyota? Yeah. You know some, you know what type? Or maybe Toyota Aqua. What is it? Toyota Aqua. Aqua? Yeah. Aqua. Okay. Why? What do you think about Toyota? What is good? It's a good car. It's, you know, everything cheap, benzine, everything is a good condition. از ما و موتاگ هر رخف ها احوب علیکم لامبورگینی اتا؟ אם היית מותר לקנות אוטו אחד, חינם. כן, אחד, אבל חינם, מה שבא לך. מה הייתם בוחר? טסלה. אבל משהו עם כל השידורים. עם כל המה? שידורים? שידורים, עם כל התוספות. אוקיי. אתה מכיר, אולי מכיר או שמעת אף פעם פורמולה ון? איזה צוות ונהג המועדף שלך, שאהוב? יש לך רעיון? לא? לא חושב? האם אתם גיימר? עושים גיימינג? לא, אני לא מספיק. בכלל, כן? אני פעם. מה? פעם. האם שיחקתם של משחק מרוצים או רכבים? כן, רוקט ליג. מה? מה זה? רוקט ליג, אתה מכיר את המשחק? רוקט? רוקט ליג. אוקיי, ואתה?